ספר. זה לא של הכותל, תנו לי את זה. זה הספר שלי. אני תרמתי את זה, תנו לי את זה. זה הספר שלי, נו. זה הספר שלי. זה כסף. תנו לי את הספר. Various traditions and customs honoring both. The bride is Catholic faith as well as the groom's Jewish background. And Rabbi Otis. קורה עם יהדות ארצות הברית, הטרנד האחרון שמגיע משם הוא בר מצווה, בר מצווה לכלב. אכן תמונות קשות. הכלב ניקי הגיע לגיל מצוות, כמעט בן שנתיים, 13 שנים בחיי כלב. וכיאה למשפחה יהודית, צריך להכניס את ניקי בעול תורה. כמו שקוראים לזה באמריקה, בר מצווה. ברי סימון, מה שלומך? אנשים מתגעגעו אליי. ואני גם. אתם ראיתם בטלוויזיה את הבר מצווה לכלב? תסתכלו איך מלבישים לכלב טלית ומקפיצים אותו. את לא מתחברת לרעיון של בר מצווה לכלבים? תגיד לי, אתה חי באילוז'ן? לא, אני אומר... אתה בדמיונות. אני עם הרגליים על הקרקע. כן. שלא נדע מטומאה, אז זה נאמר. לאן זה עוד יגיע? חופה וקידושין לחתולים לא, זה פשוט... Ladies and gentlemen, Mr. and Mrs. Roy Kruger, you may now nuzzle your wife. Good! Oh, that is terrific. הקרב על תפילת הנשים בכותל יוצא מהרחבה ועובר לשולחן הממשלה. אז הקרב, כפי שאמרת, הוא בעניינן של נשות הכותל. הן רוצות בין היתר לעטות טלית בזמן התפילה שלהם ברחבת הכותל. הן מבקשות לקרוא בתורה בקול גדול. הן מבקשות גם להניח תפילין. אז אולי תמצאו ביום שישי בבוקר חוג אחר, זומבה, סטודיו C, סתם לשבת עם חברות ולדבר על קפה. למה דווקא בכותל? מה הדבר הבא שהאנשים האלה ירצו? אני לא בעד המאבק הזה. את לא בעד המאבק הזה? לא. אני חושבת שגבר צריך להתעטף בטלית, כי א' ככה זה כתוב, לא שאני איזה דתייה גדולה שומרת מסורת, אבל בכל זאת, כאילו, למה שדווקא אולי גברים ירצו להיות בלי טלית? זאת אומרת, למה אנחנו צריכים כל הזמן להיות דומות להם? זה מה שאני שואל, זאת אומרת, למה אנשים צריכות להיות כמו גברים? אולי זה מין קטע כזה שהן רוצות גם כי... מה לך הגיוני שאנשים יהיו עם תפילין ועם טליתות? רגע, אם היא שמה טלית, אז מה הגבר שלה שם? חצאיתית שקדנה? שאלה אחרת, מה כבר יכול להשתנות בערב פסח? הערב הכי מסורתי, הכי מקובל וגם הכי מוכר. אז הנה, בכל זאת הוא יכול להיות מאוד יוצא דופן. היא מנהלת אותו הרבנית הרפורמית השחורה הראשונה, ושמה אלי סטנטון. אסף יחזקאלי פגש אותה עושה סדר בבית הכנסת, הנה. הרבנית אליזה סטנטון ביחד עם הכומר הכריזמטי אולן בראון מאטלנטה. חיבוק הזה קל לה יותר כנראה במקום כמו הטמפל באטלנטה. משהו בדו-קיום כאן פשוט עובד אחרת.